אוקיי, חברים, במסגרת פינתנו האהובה 0 ל-100, אנחנו נמצאים כאן בגרמניה עם ה-Q4 ספורטבק, 201 כוחות סוס, היצרן אומר 8.5 שניות, אנחנו עם בן אדם נוסף, זה אומר שאני מוסיף 0.2 שניות, זה אומר ש-8.7 שניות, זה הזמן שאני מצפה שהמכונית הזו תעשה 0 ל-100, אנחנו נמצאים בכביש שהוא קצת לח, אתם רואים, המגבים עובדים, זה אתגר גדול, אני נמצא במכונית שהיא הנעה אחורית, כמעט 32 כגם מומנט, רייסבוקס שלנו מוכן, אם אתם רוצים רייסבוקס גם, למטה הלינק נמצא, 5% הנחה, תרוויחו, תהנו, אני שם את המכונית על מצב דיינמיק, והגבלת מהירות שלי אגב פה היא 100, אז 3, 2, 1, גום. 90, 100. וואו, 7.75 שניות ל-100, 3.46 ל-60. מפתיע, אולי זו הייתה ירידה קלה, למרות שזה היה נראה די שטוח. יאללה, עושים עוד אחד. אוקיי. אנחנו נעשה עוד גיחה כזו של 0 ל-100, נאפס את הזה, ויש לנו פס ישר כאן, בואו נחזור רגע אחורה. אוקיי, 3, 2, 1, בום! יש לי פס ישר והוא נראה די שטור, אפילו עלייה קטנה. 80, 90, 100. אוקיי, 8, 2. 8.2 שניות, ולדעתי הייתה פה עלייה קטנה. קשה לנו לדעת מתי זה באמת שטוח, אנחנו, אין לנו עיניים של פלס. אבל סך הכל, זה אומר כבר שהם עושים מתחת ל-8.5, שזה מפתיע שהיצרן נותן נתון שהוא מתחת. וזה אם אני מוריד את הנושא הנוסף שיש לנו כאן, זה אומר 8 שניות, נתון מרשים. עד עכשיו, כל המכוניות החשמליות שבדקנו, סיפקו את הסחורה, ואפילו הפתיעו אותנו יותר. אז כל הכבוד לחשמל. טייק 3, בשביל להיות בטוח. 3, 2, 1, גו! יא בבום. 50, 70, 80, 90, 100. 8, 6, 7. תוריד את ה-0.2 של הנוסע, ועדיין. באזור האפס, 8.5. זהו, די, כמה אני יכול להדגיע אתכם? די, מספיק, קאט, קאט.